פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי. הפרשה מתחילה במילים, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו ברכות נפלאות בזכות מה שיהודים לומדים תורה ומקיימים מצוות. בהמשך הפרשה כתוב, ואם לא תשמעו לי, והתורה מעריכה בדברים שהם הפך הברכה בגלוי, אם חס ושלום לא ישמעו. הדברים הללו חוזרים על עצמם גם בפרשת כי תבוא. משה רבינו חוזר על הדברים, גם שם הוא מדבר על הברכות הנפלאות שבאים ליהודי בעקבות מה שהוא מקיים תורה ומצוות, ולעידך, ואם לא תשמעו, יש שם ברכות סמויות, שהמנהג הוא שמתי שקוראים את זה בתורה, קוראים את זה בלחש, וקוראים את זה יותר מהר קצת, כי הדברים הללו הם אינם ברכות גלויות. אנחנו יודעים שכל דבר שהתורה אומרת זה טוב, מכיוון שהקדוש ברוך הוא עצם הטוב להיטיב, והתורה היא תורת חסד. לכן כל דבר שכתוב בתורה, גם אם הוא נראה בחיצוניות כדבר שלילי, בעצם יש כאן דברים טובים ונפלאים, והדברים דורשים ביאור. הייתכן לומר שאותם דברים הנאמרים בפרשתנו ובשאר פסוקי התורה, ואם לא תשמעו וכתוב וכן הלאה, האם הדברים האלו הם יכולים להיות חיוביים? נכון שבכל דבר יש פירוש פנימי, פירוש נסתר, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר לבנו ששלח אותו להתברך מהתנאים, והם אמרו לו כל מיני פתגמים מוזרים. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו כולו ברכתנינו, כל מה שאמרו לך זה בעצם ברכות. והוא פתר לו והסביר לו מדוע הדברים שנאמרו באופן סמוי זה בעצם ברכות. אבל פשוטו של מקרא, הדברים נכתבים באופן מאוד ברור, דברים שהם הפך הברכה בגלוי. מה המשמעות של הדברים? לעתיד לבוא אנחנו נראה שבגלוי זה בעצם ברכות סמויות. אבל כרגע, שעדיין יש גם את הפירוש הפשוט, שזה נראה כהפך הברכה, מה המשמעות הפנימית של הדברים? מדוע זה נאמר באופן כזה? האם לא היה אפשרי שהתורה תדבר רק באופן חיובי מבורך, בלי ואם לא תשמעו? מדוע התורה לא יכלה לומר את הדברים רק באופן טוב ויותר טוב? הדברים יבוארו על פי הנאמר במשנה בפרקי אבות, הפרק שנלמד בשבת זו, לפי המנהג שלומדים בין פסח לחג השבועות, לומדים כל שבת פרק מפרקי אבות. השבת נלמד פרק חמישי. פרק חמישי מתחיל בעשרה מאמרות נברא העולם, והלא במאמר אחד יכול להיברות. כשם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, הוא יכול לברוא גם במאמר אחד. כמו שלא מובן איך על ידי עשרה מאמרות אפשר לברוא עולם כה גדול ומושלם, ככה יכל הקדוש ברוך הוא לברוא באמצעות מאמר אחד. אלא, מבארת המשנה, אלא להיפרע מן הרשעים שמאבדים את העולם שנברא בעשרה מאמרות, וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. הסבר מוזר בהשקפה ראשונה. מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות? כדי להיפרע מן הרשעים שהם מאבדים את העולם. אז יאמרו להם, אתם יודעים כמה צריכים להיפרע מכם? כמה צריכים להניש אתכם?
אתם הרסתם עולם שנברא בעשרה מאמרות. אז במילא מגיע לכם עונש גדול. ניחא אם העולם היה נברא במאמר אחד. נו, אז הם איבדו עולם שנברא במאמר אחד. אבל כרגע הם איבדו עולם שנברא בעשרה מאמרות. הם הרסו את העולם, ולכן נפרעים מהם ביתר שאת. וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. אלו שעושים את הדברים הטובים, צדיקים, ועמך כולם צדיקים, כדי לתת להם שכר לא על עולם שנברא במאמר אחד, אלא לתת להם שכר על עולם שנברא בעשרה מאמרות. זה התשובה לשאלה מדוע העולם נברא בעשרה מאמרות ולא נברא בעולם אחד, במאמר אחד. המפרשים מיד שואלים, המדרש שמואל, אחד ממפרשי המשנה על אבות, שואל, רגע, אדם שקנה כלי ששווה זהוב אחד, השווי של הכלי זהוב אחד, דינר. המוכר שמכר לו היה איש עסקים ממולח, והצליח ככה להרבב אותו, ומכר לו את הכלי בעשרה זהובים. לאחר מכן מישהו נכנס לביתו של אותו אדם שקנה את הכלי ושבר את הכלי. כמה עליו לשלם? באים לבית הדין, בית הדין שואל, תראה לי את הכלי. הכלי הזה שוויו זהוב אחד. בא בעל הכלי ואומר, אבל אני קניתי אותו בעשרה זהובים. אומרים לו בית הדין, גש לשוק, תשאל, תעשה סקר, הכלי הזה שווה זהוב אחד, אבל אני קניתי אותו בעשרה זהובים. אתה, היה לך איזה מוכר שהצליח, איך אומרים, לבלבל אותך, אבל השווי של הכלי הוא זהוב אחד. שואל המדרש שמואל, מה המשנה אומרת? שבעצם העולם, כמה השווי שלו, מאמר אחד. אבל כדי להיפרע מן הרשעים ולתת שכר טוב לצדיקים, הקדוש ברוך הוא כביכול מחר וברא את העולם בעשרה מאמרות, שבעצם לכאורה הוא שווה רק מאמר אחד, וזה בשביל לפרוע מן הרשעים ולתת שכר טוב לצדיקים. שאלה מאוד מתבקשת, והשאלה היותר קשה, לפי הסגנון שאמרנו לעיל, הייתכן לומר שחס ושלום הקדוש ברוך הוא שהוא עצם הטוב להיטיב, הוא ברא את העולם כדי להיטיב לברואיו, והתורה היא תורת חסד שכל עניינה לגרום חסד לאנשים, האם ייתכן לומר שהעולם נברא כדי שיהיה אפשרות להיפרע מן הרשעים? והמשנה עוד מקדימה להיפרע מן הרשעים לפני ליתן שכר טוב לצדיקים, על דרך שאנחנו רואים בפרשתנו, שהפרשה מעריכה, ואם לא תשמעו, מובא כך וכך הפך הברכה. עוד שבע, עוד שבע, ועוד שבע, ועוד שבע, כפי שנראה בפרשתנו, כפי שלמדנו בשיעור חומש אתמול. מה תוכן הדברים? איך אפשר לומר דבר כזה, שהעולם נברא בשביל להיפרע מן הרשעים? חס ושלום, קדוש ברוך הוא בורא את העולם רק לטובה ולברכה. מה שאנחנו מבינים כאן, שצריכים לעיין בעומק הדברים, לראות את הדברים בפנימיות הדברים. אם לא רואים את פנימיות הדברים, אי אפשר להבין מה תוכן כוונת המשנה, ואי אפשר להבין מה תוכן כוונת פרשתנו, בעניין הזה של, ואם לא תשמעו לי. הנקודה הזאת היא שאדם חייב ללמוד דברים בפנימיות, זה הרי קשור עם רבי שמעון בר יוחאי, שזה אתה ציינו את יום ההילולה שלו, להבין דברים לעומקם ולראות את הדברים בצורה בהירה, חייבים לראות את הדברים בצורה פנימית. מספרים שבעל ההפלאה, הוא היה אחד מתלמידי המגיד ממזריץ', קראו לו רבי פנחס, בתחילת דרכו הוא היה רחוק מדרך הבעל שם טוב, הוא היה לו הרבה לבטים, האם ללכת אחרי המגיד ממזריץ'. אבל פעם אחת הוא החליט לבקר אותו ולטעות על קנקנו. אחרי כמה שבועות שהיא טלטל בדרכים, הוא הגיע סוף כל סוף למזריץ',
מקום מושבו של המגיד ממזריץ', הוא קם בבוקר להתפלל שחרית, ויאכל פת שחרית, כמו שכתוב בהלכה, הוא רץ לראות את המגיד ממזריץ', כדי לטעות על כלכנו, לראות מי זה המגיד ממזריץ'. כשהוא הגיע לשם והתחיל להתעניין, אמרו לו, המגיד עוד לא הגיע, אבל עוד מעט יגיע תלמידו, הרב הצדיק, רב לוי יצחוק מברדיצ'וב. ברוך התורה, אדינו אלוהינו, מה נכון, אלוהינו, שעקו אלוהינו, יהיו בדבורים. נו, אז הוא חיכה, שהגיע הרב הצדיק מברדיצ'וב, הוא ראה איך שהוא אומר ברכות השחר, הוא ראה את ההתלהבות, זה מאוד תפס אותו. אבל עדיין אמר, זה לא כל כך נפלא. שהגיע לקריאת התורה, המגיד ממזריץ' שהיה צריך לצאת. והוא כבר ראה שזה מתאחר, אצל חסידים כל דבר עם הכנות והכנות, ועד שהמגיד יצא, הוא אמר לעגלון, בוא ניצא, אני רואה שזה לא מתאים לי. העגלון אמר לו, רבה, עשינו דרך כמה שבועות, וכבר הגעת לבית מדרד של המגיד, נחכה עוד כמה שעות, הוא יצא, בצהריים יצא, אבל כבר עשינו את הדרך. לא, הוא שכנע אותו. ובאמת, רב לוי יצחק מברדיצ'וב כבר הוא ראה, ופתאום המגיד יוצא, הוא רואה אנשים יראי שמיים, עובדי השם, אבל עדיין לא תפס אותו. אחרי התפילה, המגיד ממזריץ' הריח מי נמצא כאן, אז הוא ניגש אליו, הוא אמר לו, בטח אתה רוצה לדבר בלימוד. כי בדרך כלל שאנשים גאונים באים, הם רוצים לדבר בדברי תורה כדי לדעת מול מי הם מדברים. אמר לו המגיד, תיגש לתלמיד שלי רב זושה ותדבר איתו בלימוד. זה יביא לך תועלת. הוא נפרד ממנו לשלום ונכנס לחדר. אוקיי. אמר הרב פנחס מבעל ההפלאה, אמר, טוב, אני כבר פה יום שלם, נראה מי זה התלמיד שיכול, אפשר לדבר איתו בלימוד. הוא ניגש לרב זושה מהנפולי, רב זושה ישב ליד התנור, ואמר תהילים בתמימות, ובכלל רב זושה לא היה מדבר בלימוד ברבים, זה לא היה החלק הגלוי שהוא גילה. הוא ראה שהוא לובש בגדים פשוטים, הוא קורא את התהילים, הוא רואה שהוא ככה קורא את התהילים ככה בקושי קצת, עד שהוא קורא את התהילים. היה לו פלא שהרבא שלח אותו לדבר איתו בלימוד, אמר לו, רב זושה, המגיד הרבה שלח אותי לדבר איתך בלימוד. אמר לו, זושה, איתי אתה רוצה לדבר בלימוד? מה אני כבר מבין בלימוד? אבל אני בדיוק אוחז עכשיו בסוגיה בגמרא, אני לומד מסכת ברכות. מסכת ברכות היא מסכת יחסית קלה, ובדיוק אני נמצא באיזה סוגיה, ויש לי שאלה פשוטה בסוגיה. נו, אתה הרי יודע ללמוד, אולי תוכל לענות לי, על השאלה שיש לי. נו, מה השאלה? מצטט לו רב זושה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, אמר אבונה, תשעה וארון מצטרפים. אם יש תשעה אנשים, וארון הקודש נמצא, אפשר לצרף למניין. ככה רב אבונה אומר בגמרא. הגמרא שואלת מיד, וארון גבראו? מה, ארון הוא בן אדם שאפשר לצרף אותו? צריכים 10 אנשים, אי אפשר לצרף ארון. הגמרא משנה ולומדת את זה באופן אחר. אומר רב זושה לרב שלמה בעל ההפלאה, לרב פנחס בעל ההפלאה, אני לא מבין בכלל את הגמרא. מה, היה לגמרא איזה סברה באה ואמינה, שארון הוא בן אדם, הוא לא בן אדם? מה היה בכלל השאלה של זה שאלה את ה... את הנוסח שארון ותשעה וארון מצטרפים, ואחר כך המקשן שואל אותו, וארון גברה? מה, הוא לא ידע שארון הוא לא בן אדם? אז מה הוא שואל אותו? האם הארון הוא בן אדם? ברור שהוא לא בן אדם. אז מה אתה שואל בכלל כזו שאלה? האם הארון בן אדם ואם יכול להצטרף? רב פנחס ששמע כאילו שאלות, הוא מחייב לא נתקל בשאלות כאילו משונות. אנשים שואלים שאלות עיוניות בלימוד, זה שאלה כזו, הגמרא אומרת והגמרא דוחה, ובגמרא זה נאמר בתור סברה, זה שאלות שהן, כמו שקוראים לזה בעולם, קלוץ קשה. שאלה שהיא לא שאלה מפולפלת ועיונית, זה שאלה תמימה כזו, שאדם לוקח את הדברים בפשטות ושואל שאלה. אז רב פנחס כבר רצה ללכת,
אמר לו רב זושה, תראה, אולי הגמרא רוצה ללמד אותנו, חשבתי אולי ההסבר, הגמרא רוצה ללמד אותנו, שלפעמים יש אדם שהוא ארון מלא ספרים, הוא יודע ללמוד והוא למד הרבה תורה, אז נדמה לו שהוא כבר בן אדם, והוא כבר מבין את הפנימיות של הדברים. אומרת הגמרא, יכול להיות ארון מלא ספרים, אבל הוא בכלל לא בן אדם. וכי ארון גברא הוא? יכול להיות אדם שהוא מלא ספרים, צן עמה לספרה, אבל הוא עדיין. אמר רב זושה לרבל רב שלוימה, לרב פנחס בעל ההפלאה, הוא אמר לו, במזריץ' אצל הרב לומדים, איך אדם יכול להיות גברא, איך אדם יכול להיות אדם אדמה לעליון. איך לראות את הדברים בפנימיות, לא רק שאדם ילמד תורה, אלא שהתורה גם תלמד אותו. לראות דברים באופן פנימי, אפשר לקרוא את פרשת השבוע, אפשר לקרוא את המשנה, ולקחת את הדברים כפשוטם, שחס ושלום השם ברא את העולם כדי להיפרע מן הרשעים, והתורה אומרת, ואם לא תשמעו לי, זה אם אתה לומד רק כארון, ולא למדת את פנימיות הדברים. אבל שלומדים את הדברים בפנימיות, וקשורים לצדיק שרואה את הדברים בפנימיות העניין, מבינים שגם הברכות הסמויות בפרשתנו זה ברכות, וגם מה שהמשנה אומרת להיפרע מן הרשעים, יש כאן פירוש פנימי אמיתי, לא יכול להיות שהעולם ייברע כדי להיפרע מן הרשעים עוד לפני ניתן שכר טוב לצדיקים. נקודת הדברים. שהמשנה אומרת שהעולם יכול להיברו במאמר אחד, כוונת הדברים, לא רק שהעולם יכול, אלא יש עולם שנברא ממאמר אחד. יש דרגה שנקראת יכולת. יש שאתה מתכנן דבר, ואתה בורא את הדבר מהמקום שאתה יכול לברוא. אתה מראה את היכולות שלך. יכול במאמר אחד זה בניחותא. יש דרגה אלוקית שנקראת יכולת. היכולת של הקדוש ברוך הוא בורא את כל העולמות ממאמר אחד. איזה מאמר זה? זה המאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא מאמר כללי שכולל בתוכו את כל התשע מאמרות. כי דברי חכמינו, את השמיים לרבות צבאיה ואת הארץ לרבות צבאיה. המאמר בראשית הוא מאמר כללי. כל הבריאה כולה נמצאת בתוך המאמר הזה. לאחר מכן התשע מאמרות שבאו לאחרי זה, הם מפרטים את אותם דברים שנבראו מהמאמר הראשון שהוא נקרא בבחינת יכולת. מה ההבדל בין המאמר הראשון שנקרא יכולת בראשית ברא אלוקים לכל התשע מאמרות? הדברים יובנו, מה, בהקדים, מה ההבדל בין כלל לפרט? אנחנו אומרים כל יום שהתורה נדרשת מכלל ופרט. כלל ופרט שייכים אחד לשני. הכלל כולל את כל הפרטים, והפרטים, כל פרט זה פרט בפני עצמו מהכלל. כשמסתכלים על הכלל, רואים את כללות העניין, רואים את עצם הדבר. כשמסתכלים על הפרטים כפרט, כל פרט, אתה לא רואה את הנקודה האמיתית, ואם אתה מסתכל על הפרט כפרט, אתה יכול להתבלבל לחלוטין. דוגמה, אדם אומר, אני רוצה לבנות בית, לקנות בית. זה כלל. מה זה בית? קירות, חלונות, תאורה, רעיתים, מטבח, אנשים שגרים בבית, בית. כשרואים את הבית, רואים שכל הבית יש לו נקודה אחת, שאנשים יוכלו לגור וליהנות בבית. זה נקרא כלל. אבל אם אתה עכשיו נמצא באמצע תהליך של בניית הבית, ואתה רואה שהביאו ברזלים, שהביאו מלט, שהביאו ברגים, שהביאו צבע, אתה לא רואה שום בית. אתה יכול לומר, הברזלים האלו אולי הם בשביל לבנות בית, אולי הברזלים בשביל דברים אחרים לחלוטין. המלט, אני לא יודע מה המטרה שלו. כשאתה רואה כל פרט כפרט, הפרט לא מספר לך עדיין על הכלל. בפרטים אתה יכול להתבלבל. יש קודם את הכלל, וזו נקודה מאוד חשובה בחיים. אנשים דנים, אנשים אחרים, הם רואים פרטים, והם מנתקים את הפרט מהכלל, ואז הפרט פתאום נהיה דבר מוזר לחלוטין. אבל אם תראה את הכלל, ואחר כך תראה איך שהפרטים מתואמים לפרט, אתה תראה תמונה שלמה. זו נקודה מאוד חשובה. שימו לב, כל המריבות וכל התחכים בין אנשים, זה שהוציאו דברים מהקשרם. לקחו משפט אחד שהוא אמר, מעשה אחד ויחיד, ולמדו מהפרט הזה על הכלל.
אם תיקח את התמונה השלימה, אתה תוכל למצוא איך הפרט הזה מתאים לכלל, וגם אם לא, תבין שהפרט הזה זה פרט שולי, ואתה לא יכול מהפרט הזה ללמוד על הכלל כולו. ככה זה באופן כללי. נחזור לבריאת העולם. שהשם בורא את העולם מדרגת היכולת, מהדרגה שהכל זה מאמר אחד, נרגש בכל הפרטים כולם שהם בתהילים אליו. המאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שמסתכלים על השמיים, מה רואים? שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. השמיים מיד מספרים כבוד כן, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר קננת. שהנבראים ביום הראשון, מסתכלים על מה שנברא ביום הראשון, מיד מרבו מעשיך השם. שאדם מתפלל מול החלון והוא מסתכל על השמיים, הוא אומר וואו, השמיים, הארץ, מצמיחה הכל, הוא מיד רואה את הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה? מתי שאדם רואה תפוח אחד, שאדם רואה גרגיר חול אחד, שאדם רואה נקודה אחת, עלה אחד, אדם אחד, ואז הוא לא אומר מיד וואו, מרבו מעשיך השם. כשאתה רואה את הכלל, כשאתה רואה את הדבר הכללי, אתה מיד רואה שהוא קשור לשם. כשאתה רואה פרטים, אתה יכול להתבלבל. אם העולם נברא במאמר אחד, כל הנבראים דבוקים בהשם. כל הנבראים מרגישים את ההוויה האלוקית. אם העולם היה נברא מהכלל הראשון, והיה ניכר בכל הנבראים, מה שניכר בשמיים ובארץ, חזקים כיום יברם, השמש זורחת 5784 שנים, כל יום מהירה, הארץ מצמיחה עד אינסוף, שמתבוננים בזה, מיד רואים את גדלות השם. אם הנבראים היו נבראים ישירות, רק מהמאמר הראשון, היו כל הזמן דבוקים בהשם, בתהילים להשם, כמו דגים שבים, שאינם יוצאים מן המים, הם מרגישים שהחיות של המים זה הם לא נפרדים, הם מרגישים זה המציאות שלהם. זה המאמר הראשון, ושהשם ברא את העולם, זה לא היה יכול, הוא ברא את העולם במאמר הראשון שהוא בראשית מהדרגה של יכול. נו, למה הקדוש ברוך הוא לא השאיר את העולם ככה? היינו מורווחים. אם היה נברא העולם כל הפרטים מהדרגה הזאת של המאמר הראשון, שמרגישים פה את הכלל, מרגישים את הבורא, את היוצר, את המקיים של הכל, כי זה הכלל, זה הדבר איך שרואים אותו באופן ברור, עוצמתי. אם כל הנבראים היו נבראים באופן גלוי מהמאמר הראשון שנקרא יכול, לא היה בעולם מציאות של בחירה חופשית לבחור בדבר אחר. היינו כולנו בתהילים להשם כמו דגים שבים, היינו מרגישים כל הזמן מה שמרגישים בשמיים, מיד מרגישים את האור האלוקי. אבל עלה ברצונו יתברך שיהיה עולם של נברא שהוא נקרא תחתון, שהוא לא מרגיש את העליון, והוא בהבנתו, בהרגשתו, מצידו יבחר להתקרב להשם. בסגנון אחר, המטרה היא שמהפרטים תגיע לכלל. שאתה תהיה כפרט, גרגיר חול, אדם אחד, אתה נמצא כרגע היום באיזה פרשת דרכים, עם מצב פרטי מסוים, ומהמצב הפרטי הזה תכיר שזה השגחה פרטית והנהגה אלוקית, ועל הפרט הקטן הזה תאמר, מה רבו מעשיך השם? תאמר, אני רואה את ההשגחה העליונה בפרט הקטן הזה. אם הבריאה הייתה נשארת ביכול, שזה המאמר בראשית, כל הנבראים היו בתהילים. זה כמו ההבדל בין מחשבה לדיבור. אם אתה נמצא בעולם המחשבה, אתה מרגיש את הדביקות המוחלטת עם עצמך. דיבור כבר יוצא החוצה. המאמר הראשון הוא מאמר של יכולת, מאמר של מחשבה. זה מחשבה שרואים את ההנהגה האלוקית. נרגש ההנהגה האלוקית, כי זה לא רק מאמר אחד מול תשע. הוא מאמר איכותי בעין ארוך. הוא מאמר שנרגש החוכמה האלוקית, הרצון האלוקי. בלשון החסידות, המאמר הראשון זה ספירת החוכמה. המאמר הראשון זה הכתר. שם מרגישים דביקות, ביטול מוחלט לאלוקות. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה נבראים בעלי בחירה, שהם מצד עצמם יכירו. לכן הקדוש ברוך הוא ברא עולם עם תשע מאמרות. התשע מאמרות כבר בורים דברים כפרט.
כדברים שהם פרט והם נראים מנותקים מן הכלל. אתה צריך להתבונן ולחשוב איך הפרט הזה חשוב לכלל. יש כאן 9 פרטים, יהי אור ותדשי הארץ וכל החילופי אותיות והצירופים שמהם נברא עולם על כל פרטיו, והאדם שנמצא בנקודת מקום ובנקודת זמן הוא פרט מכל כללות הבריאה מאז תחילת 6 ימי בראשית. מלאכים, שרפים, אופנים, ביליוני אנשים, בתוכם עם ישראל, אתה וחרתנו, והוא איש פרטי ברגע פרטי, הוא כרגע צריך בפרט הזה להתחבר אל הכלל. זה כבר עניין של בחירה חופשית, שאדם מצד עצמו יוכל להגיע לעניין. אומרת המשנה כך, אם העולם היה נברא ממאמר אחד, היה אפשר לתת שכר, אבל השכר לא היה שכר אמיתי, כי היכולת של הבחירה הייתה מאוד חלשה, כמו שלמלאכים יש גם בחירה, אבל הבחירה של המלאכים זה בחירה בעולם שכולו טוב, לעשות טוב מאוד או מצוין. הם מקבלים על זה שכר, אבל השכר הוא לא שכר כזה עוצמתי, כי הם לכתחילה נמצאים בעולם מואר, והברירה שלהם האם לומר פעם אחת קדוש להשם, או לומר פעמיים קדוש, או לומר 3 פעמים קדוש. אבל לא קדוש הם לא אומרים. השאלה כמה קדוש הם אומרים. נו, אז יש להם בחירה, אבל במקום שלכתחילה המסגרת, זה מסגרת מוארת לחלוטין. אבל הקדוש ברוך הוא רצה לתת שכר טוב. שכר טוב זה שאתה שותף. שאתה שותף זאת אומרת שאתה בכוחות עצמך מגיע ליד. אתה כפרט מגיע ליד. כדי שאתה תגיע ליעד כפרט, חייבים לתת לך את האפשרות לבחור בדברים. אם בחוקותיי תלכו כך וכך, ויכול להיות שלא תלכו בחוקותיי, והקדוש ברוך הוא נותן ונותן ונותן ממקום של אחוריים, הוא משלם למישהו לסוניו, הוא נותן לו גם טוב. אז אתה יכול להתנהג באופן לא טוב, וגם לראות שהעולם מורווח, כמו שאנחנו רואים שכוחות הקליפה, יש להם המון המון דברים טובים שהם מקבלים ואתה לא רואה מיד את אתה ואם לא מיד כך וכך. זאת אומרת שהבחירה החופשית היא בחירה מוחלטת. אבל אז שאדם למרות האפשרות ללכת למקומות אחרים והאפשרות ללכת למקומות אחרים ולזמן מה עדיין לא לראות את הברכות הסמויות שכתובות בפרשה, לא רואים את העונשים כפשוטם, אז האדם קודם כל לא מתבלבל. ובכל אופן לבחור שאני בתור פרט יחליט כן להתחבר להשם, זה מביא את האדם להפנמה אמיתית. מביא אותו לשותפות אמיתית. לולא האפשרות לבחור בהפך הטוב, לא שייך שיהיה עניין של שותפות ושכר טוב אמיתי. זה מה שהמשנה אומרת. המשנה אומרת, תדע העולם נברא במאמר אחד, ככה היה סדר הדברים. ולאחר מכן הדברים נפרטו לעוד 9 מאמרות, נהיה פרטים ופרטי פרטים של דברים, שלא רואים בהם את הכלל, לא רואים בהם את הסאום הרום עיניכם וראו מברא אלו. לא רק שלא רואים, רואים הרבה אנשים שלוקחים את אותם פרטים, ומנתקים אותם לחלוטין וחיים על אי לעצמם כביכול. הם חיים במחשבה, בתודעה, במעשים, כאילו שהפרט מנותק מהכלל, ונראה שהכל טוב אצלהם חס ושלום, ככה, אבל זה נראה כפשוטם של דברים. אז האדם צריך להגיע לידי הבנה, לידי עומק, לידי החלטה, שלמרות זאת אני רוצה לבחור במקום הנכון, ולקחת את הפרטים ולחבר אותם לפרט. נדרש מאדם יגיעה גדולה, חשיבה, התבוננות, ועל זה הקדוש ברוך הוא עוזר לו שיגיע לזה, ואז הוא יכול לקבל שכר טוב. לפי זה דברי המשנה להיפרע, לא הכוונה להיפרע, המשנה מדברת, אם לא היה 10 מאמרות, לא היה מושג בכלל שיש עבודה ושיש בחירה, במילא אי אפשר בכלל שיהיה עניין של שכר ועונש. אי אפשר לא לתת שכר ולא לתת עונש. זה שהשם ברא שיש אפשרות לעניין של רשעים, שיש אפשרות לדבר שהוא הפך הטוב, זה כדי שיהיה בסוף שכר טוב לצדיקים. אם הבחירה הייתה רק בין צדיק גמור לצדיק שאינו גמור, אז היה שכר אבל לא שכר טוב. אבל מכיוון שהבחירה זה בין מי שיכול להיות רשע למי שיכול להיות צדיק, אז פתאום
נוצר האפשרות שיהיה שכר טוב. זאת אומרת, העשרה מאמרות שפירטו את העולם ונתקו אותו מהכלל, נותן את האפשרות לבחור בהפך הטוב, ורק מהמקום הזה יכול להיות אחר כך בחירה אמיתית בטוב אמיתי, בזכותך ומצדך, ואז אפשר באמת לתת שכר טוב. הקדוש ברוך הוא ברא את הרע ואת האפשרות לרע כדי שנתחרט על זה, כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתחרט על זה. מה הכוונה מתחרט? בראתי את זה כדי שאתם תתחרטו על זה גם. בראתי והתחרטתי כדי שאתם תוכלו גם לעשות להפך. לכן, ואם לא תשמעו בפרשתנו, זה אפשרות כדי שיהיה שכר טוב. כמה שהשכר יהיה יותר טוב ויותר עמוק, ברגע שאדם מבין שיכול להיות ואם לא, ואם לא, לא מיד מחייב מיד את מה שכתוב לאחר מכן, אז האדם באמת צריך לעשות עבודה מאוד פנימית איתו. הדברים הללו מתבארים גם במדרש. המדרש אומר שהשם ברא את העולם משל למלך שברא את העולם עם כוסות. אומר המדרש כך, הוא ברא את העולם עם כוסות דקים. כוס דק. אמר המלך, אם אני נותן לתוכן מים חמים, הם מתבקים. כי הכוס מאוד דק והמים החמים. אם אני אשים בתוכם רק מים צוננים, הם מקריסים, הם מתלכלכים. מה הכוונה לומר? דבר שהוא צונן במשך זמן, הוא מתאבא ונקרש. ויכול ללכלך את הכלי. מים חמים הם תמיד חמים. מים קרים ואחר כך משהו עם דבק יכול להישאר איזה לכלוך. אמר הקדוש ברוך הוא, אני בורא את העולם חם וצונן ביחד. לא חם ולא צונן. בורא את העולם פושרים. ככה המדרש מביא משל. מה העומק של המדרש? הקדוש ברוך הוא אמר ככה, אם אני אברא את העולם רק במידת הרחמים, חטאים סגין, האדם לא יוכל להבין מה הפירוש לעשות הפך, ואז יכול להיות מצב שהחטאים יתגברו ואנשים לא יגיעו לידי עבודה. כי ברגע שהעולם יהיה רק ממצב של רחמים, יכול להיות שחס ושלום הדברים הבלתי רצויים, אתה לא תדע לשמור על החלק הטוב, כי תגיד גם אם אני לא עושה טוב, הרי בין כך יש רחמים סגיים. לאידך, אם אני אברא את העולם רק במידת הדין, העולם לא יחזיק מעמד, הכוס ייבקע. כי אם זה רק במידת הדין וכל הזמן בדיוק ובמדויק, כל הזמן דין, דין חס ושלום, אנשים לא יכולים. אז הקדוש ברוך הוא שיתף את מידת החסד ומידת הרחמים. כלומר, יש כאן מאמר אחד ותשעה מאמרות. מאמר אחד, אז עולם שהוא דבוק ובטל לאלוקות. אין עניין של עבודת השם. בביור הראשון שאמרנו. הביור השני שאנחנו עכשיו מוסיפים, אם העולם יברא במאמר אחד שכולו עניין של דין, גילוי אלוקות באופן מושלם, בלי נתינת מקום לדבר שני, אז אין אפשרות שאדם יחזיק מעמד. מכיוון שנשמות ישראל הם כוסות דקים, צריכים שיהיה אפשרות של עירוב של צונן וחם ביחד. זאת אומרת, חמין מרמז למידת הגבורה, וצונן זה למידת החסד. הערבוב של חסד, שזה צונן, מצננים. לאידך לפעמים יש עניין של גבורה, זה חיבור אמיתי שהעולם יכול להתקיים, גם שאנשים לא יהיו באופן שהם לא יחזיקו מעמד, וגם באופן כזה שחס ושלום לא יהיה חטאים סגין. זאת אומרת, החום לבד מגיע מהאש ומהגבורה, וברגע שזה מגיע כביכול, לא נותנים אפשרות לנברא להחזיק מעמד. אם אתה לא מיישר את עצמך לפי המאמר אחד שרואים בגלוי את האור האלוקי, אז אין לך בכלל נתינת מקום. זה הפירוש מידת הגבורה של למעלה, שיא ההתגלות. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לתוכם לא רק חמין, אני אתן בתוכו גם צוננים. כי אם אני אתן רק חמים, הכוס יתבקע וישבר. אי אפשר לסבול כזה גילוי אור ולהישאר ולהתקיים. מצד מידת הדין של למעלה לבד, אם רק מאיר העניין של מידת הדין, רק מידת הגבורה, אז או שהנברא לא נמצא בכלל כנברא, הוא כמו דג במים, הוא בטל לגמרי לאלוקות, או שאם הוא נמצא וחס ושלום משהו לא כמו שצריך, מיד אין לו נתינת מקום, הכוס נשבר לכתחילה. לכן הקדוש ברוך הוא מערב, כי מידת הרחמים לבד, אז יכול להיות כזה מצב שיש רק רחמים,
וזה רק מקרר, אז אנשים אומרים, אוקיי, אם זה רק מקרר, אז יכול להיות מצב כזה שהאדם יישאר לא נקי. המים הקרים לבד יכולים לגרום שחס ושלום האדם לא יגיע לידי הבנה מה המטרה במציאות העולם. זאת אומרת, המאמר 1-9 מאמרות, זה אפשרות של חיבור להבין מה המטרה הפנימית של בריאת העולם. זאת אומרת, הביור הראשון שדיברנו, האם העולם יהיה במצב של ביטול במציאות, והבחירה תהיה בין טוב מאוד למצוין, ואז לא יהיה שותפות אמיתית. בעצם יהיה נעמה דקיסופה. לא יהיה חיבור אמיתי לקדוש ברוך הוא מצד הנברא, ולכן צריכים את 9 מאמרות כדי שיהיה פרטים בתוך מציאות העולם, ושישנם פרטים במציאות העולם, יש אפשרות לאדם לא להכיר את הכלל, אבל יש לו את האפשרות שבבחירתו הוא מהמקום של הפרט יכיר בכלל ויגלה שבעצם הכל זה אילה והתברך, ואז זה ליתן שכר טוב לצדיקים. הביור השני, אם יהיה רק מאמר ראשון, שהוא יהיה מה שזה יהיה, או שזה יהיה רק חסד או רק גבורה, ולא יהיה התקללות של חסד וגבורה, אז אם יהיה את המאמר שהוא רק חסד בלי עניין של גבורה, אז יכול להיות מצב שאנשים לא יעריכו את עבודת השם, ואז הם יתלכלכו, כי ברגע שאין את האמצעי הרתעה, אז האדם לא מבין את היוקר של הדברים, כמו שנאמר במדרש, אלמלא מוות אין חיים. זאת אומרת, טעם החיים זה מתי שאדם יודע שיש הפכו. הטעם של החסד שיש גבורה. אם אדם לאכול בריא ולאכול לא בריא עושה את אותו פעולה, אז למה לאכול בריא? אם זה אותו דבר. אבל אם לאכול בריא מביא בריאות, מביא הרגשה טובה, ולאכול דברים לא בריאים, אז הוא מבין שהוא צריך לשמור על הבריאות. אם העולם היה רק במצב של דין, רק במצב של קו אחד, מים חמים רק, אז אין אפשרות שאנשים יתקיימו. חייב להיות עירוב של שני הדברים ביחד. לסיכום, אדם לא צריך לחיות עם מירת עונש, לפי הביור השני. אדם צריך לחיות עם אהבה ורחמים, כמו שהרבי תמיד אומר, אם בחוקותיי תלכו, הקדוש ברוך הוא מתחנן, אם תלכו בדרך הזו, זה הדרך שאני רוצה להניק לכם כל טוב. זה שכתבתי בתורה דברים, ואם לא, זה רק כתוב בתורה. ולעתיד לבוא אתם תראו שבתוך זה יש ברכות סמויות. זה רק נכתב כדי שאם הנפש הבאמית משתוללת, אז אומרים לה, תראה, יש דברים שכתובים, אבל שזה יישאר מספיק בדיבור. לא צריך להגיע לפה על הדברים האלו, כי ברגע שאדם אומר, כתוב ככה, מי שכתב יודע מה שהוא כתב בצורה ברורה. אני לא צריך חס ושלום להגיע לזה. עצם הדבר שזה כתוב זה כבר טוב. מורה טוב לא צריך להניש. הוא רק פעם אחת מזכיר שלפני הרבה שנים הוא היה צריך לתת איזה עונש לתלמיד אחד ויחיד. אוקיי, ואז התלמידים שומעים כמה פרסים הוא נותן, אז הם מתחברים איתו. אם המורה אומר לכתחילה, אין אצלי אף פעם אפשרות לעונש, אז התלמיד יכול להשתמש בזה בדרך הלא נכונה. אבל מה המורה צריך להשקיע? יש לי כאילו פרסים, ויש לי פרסים יותר גדולים, ויש לי כאילו מבצעים. על זה הוא מדבר. הוא מזכיר שיש כזה מציאות, אבל ברוך השם, כבר הרבה שנים שלא היה צריך להגיע לזה, כי התלמידים בכלל מתנהגים מאוד מאוד טוב. הכתיבה של הדברים זה רק בשביל הנפש הבאמית. מה שהתורה אומרת, ואם לא תשמעו לי, כל המושג של יראת העונש, זה הנפש הבאמית שהיא משתוללת, אומרים לה, נו נו נו, את זוכרת שיש דברים שכתובים בתורה? והשם יעזור שלעולם לא נצטרך להגיע בשום פנים באופן לזה. והאדם כדי לברוח מהעבירה, מותר להשתמש לפעמים בעירת העונש. זה לא מומלץ. אך המומלץ זה תמיד לזכור את אם בחוקותיי תלכו נתתי גשמכם ביתם. המומלץ זה לזכור וליתן שכר טוב לצדיקים. אבל שאדם יודע, כי הנפש הבאמית שלו הרי בהמה, והבהמה לא תמיד מרוסנת ומאופקת, אז צריכים לומר לה שתדע שיש כזה מציאות. בחסידות מבואר שעירת עונש נקרא קליפת נוגה. אם אדם עובד את השם, אם בחוקותיי תלכו, אז הוא מחובר לצד הקדושה לכתחילה. אם האדם נזקק לצערנו להיזכר בעירת העונש,
אז הוא נזקק להשתמש בקליפת נוגה כדי להתקרב להשם. כי בעצם הקדוש ברוך הוא לא נמצא במקום של הדברים האלו. זה, הוא לא רוצה את זה. הוא רוצה שילכו רק בדרך הישרה. זה שיש דברים בצד, זה מצד שיש קליפה בעולם, אז חייבים להשתמש בכוח שלילי כדי לרסן את הדברים השליליים. אבל לא זה המטרה, זה רק דבר נלווה כדי שאנשים לא ייפלו בצד של ההפך לגמרי. אבל המטרה היא להגיע לדבר הטוב. לעתים אין מה לעשות, האדם חייב לפעמים להגיע לזה, כי לפעמים האדם לא מאוזן ולא נמצא במצב שהנשמה בהתגלות, והמוח שלו לא שליט על הלב, אז באותם רגעים הוא חייב להזכיר לעצמו על הדברים האלו, כדי שהיצר הרע לא יתגבר עליו. כמו שהגמרא אומרת, יזכיר לו יום המיטה. זה לא הדבר הראשון. דבר ראשון שיזכיר לו, אני שליח של השם, אני חלק אלוקה ממעל ממש, אני בן אהוב של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה אותי ושלוחו של אדם כמותו, ויש לי את היכולת להשלים את הכוונה האלוקית, ומן השמיים רוצים לתת לי את השכר הכי טוב, ואני יכול להיות עד על הקדוש ברוך הוא. זה מה שאדם צריך לדבר עם עצמו, וזה מה שהתורה מדברת ברוב רובם של הפסוקים. אבל, כדי שלא יהיה מצב שיהיה חס ושלום היעדר הבנת הכוונה האלוקית, ושלא יהיה חס ושלום חטאים סגיים, אז מזכירים גם את הדברים הללו. אבל האדם צריך לחתור להגיע לראות את הפנימיות של הדברים. זה בעצם מה שכתוב בפרשתנו. ורבי שמעון בר יוחאי שאמר לבנו, אנך גול כולה ברכת, הוא אמר לו, תדע, שגם מה שהם אמרו לך כאילו דברים, זה נראה, זה רק עדה להחכים אותך, בתוך הדברים נמצאים דברים חיוביים. לעתיד לבוא, בפסוקים, התורה לא תהיה מוחלפת, את כל הפסוקים שהתורה מדברת, אנחנו נקרא אותם, אבל אז נראה שהכל זה ברכות סמויות. אז כבר לא נצטרך להגיע לעירת העונש. עירת העונש שצריכים להזכיר על זה, זה חלק של זמן הגלות. אז נגיע לעולם מתוקן שלא יצטרכו להגיע לזה, הכל יהיה מטוב לעוד יותר טוב, ואז הבחירה באמת תהיה לא בחירה בין אפשרות להפך הצדיק, הבחירה תהיה בין טוב מאוד למצוין, הבחירה תעלה לדרגה הרבה יותר גבוהה. נזכה בעזרת השם, אם בחוקותיי תלכו, לראות רק את ההתחלה של הפרשה, את החלק השני של הפרשה, רק שנזכור שזה כתוב, שבקרוב נראה שגם הדברים הללו שכתובים בחלק השני של הפרשה, בעצם הם ברכות וברכות יותר גבוהות, שיתהפכו לטוב הנראה והנגלה בקרוב ממש.